זה הספר, ספר שמות. נקרא לפי בעלי המדרש ספר שמות. למה? שמות בני ישראל. וכן בהרבה מקומות. הרמב"ן קורא לו ספר הגאולה. אבל יש יוצא מן הכלל. הבהג, בעל הלכות גדולות, כותב כך: יש 5 חומשי תורה: ספר בראשית, חומש שני, ספר כהנים, חומש הפקודים ומשנה תורה. מי יוצא דופן? חומש שמות. ספר שני. ספר שני. והוא אומר שצריך, בטח הבהג רוצה ללמדנו בינה. לא בחינם שינה השם בספר הזה. היה לרבנו לקרוא כולם במספר, שני, שלישי, רביעי, חמישי, או חומש שמות, או כמו מתן תורה, או ספר הגאולה, כמו שהוא קורא לספר במדבר, ספר הפקודים. אלא בא ללמדנו שזה הספר, בייחוד הוא שני. למה? הוא חלק ב' לספר בראשית. הוא חלק ב'. הוא חלק שני מזה הספר. היינו, בו נגמרה הבריאה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראים ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. פירוש, תכלית העולם בכלל, שתהיה אומה אחת, חלק השם עמו. וזה לא נשלם עד שיצאו ישראל ממצרים ובאו לתכליתם, שהיו ראויים להיות לאור גויים, להעמידם על ידיעת אלי עולם. וזאת תכלית הבריאה, שהכל נברא לכבודו. כל הנקרא בשמי לכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי. חי אני וימלא כבוד השם את כל הארץ. זאת תכלית הבריאה, שימלא כבוד השם כל הארץ. מי יעשה את זה? רק אנחנו. אין מישהו אחר שיעשה את זה. למה אנחנו ברכנו הבוקר שלא עשה מגוי? בגלל זה. בגלל זה. נמצא שיציאת מצרים ומתן תורה הם גמר הבריאה. כמו שכתוב עוד בבראשית רבה, בזכות התורה שנקרא ראשית. לכן כתוב בגמרא, ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, יתרה. מלמד שיבנה הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. אם מקבלים ישראל תורה מוטב, אם לאו, אני מחזיר אתכם לטוב ובאור. כי אם השם לא מופיע בעולם, אז מי צריך כל הבריאה הזאת? אין לה מגמה, אין לה תכלית. נמצא שמתן תורה הוא גמר הבריאה, וזה המשך של יציאת מצרים, שאז היו ראויים לקבל את התורה, להשלים את הבריאה, ולבוא בזה לתכלית יצירתם. וזה אצל עם השם, כמו דת אנושית ומידות ישרות את צורת האדם. יש מוסר אנושי כללי, שאדם צריך להיות בן אדם, כן? ולא קוף, ולא חיה, ולא נמר. אז זה אצלהם. אף על פי שלא הגיע העולם לזה השלמות עד אחר זמן רב, עדיין הם לא מוסריים כמו שצריך, כמו שהם לא בני אדם חלק מהם, לא מתנהגים כבני אדם. וגם היום יש בני אדם שלא הגיעו לזה המעלה. מכל מקום הדבר מושכל גם לאומות העולם, שזה תכלית מעלת האדם, להיות בן אדם. כך יש לנו להאמין שאף אגב שלא ניתנה התורה וחוקותיה עד אחרי יציאת מצרים, וגם עכשיו יש הרבה מאדם מעם ישראל שלא הגיעו לדעת תורה. הרבה לא חיים לפי דעת תורה. מכל מקום התורה היא תכלית מעלתם של ישראל. לכן לזה נוצרו, לברית רועם לאור גויים. נמצא שספר שמות הוא באמת ספר שני לספר ראשון. זה עניין אחד של שני חלקים. לכן הוא קורא לזה ספר שני. לימוד גדול מאוד. אחר כך כתוב בהתחלת הפרשה, ובני ישראל, וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויצאו ומאוד מאוד ותמלא הארץ מהם. נכון? נכון או לא נכון? לא. לא. עוד פעם.
וימו את יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרעו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא ארץ מהם. אותם. איך צריך להיות בעברית? תמלא אותם. כך צריך להיות בעברית? תמלא ארץ מהם. איך צריך להיות בעברית? מה אומר התרגום? והתמלאת ארה מן הון מהם. עברית תקנית זה לא אותם אלא מהם, וכתוב אותם בלי וו. תשנו את הניקוד, זה איתם. אומר הנציב, למה התורה שינתה? מהם היה צריך להיות, וכן תרגם אונקולוס. בא ללמד שלא רק ארץ גושן לבד שהיה מיוחד לישראל ומלאה ישראל לבד, אלא כל מקום בארץ מצרים שמצאו ישראל במקום פנוי, מלאה הארץ את ישראל. משמעות אותם איתם, אימם. והיה כל מקום פנוי שמצאו ישראל לקנות ולגור, התיישבו שם. יש קהילה גדולה טינק בניו ג'רזי. יש כאן מישהו מאמר? הקהילה הזאת התחילה מכלום. היום יש שם רבבות יהודים. וסטמסטון. קהילות גדולות מאוד. מכיר? אבא שלי גדל בסטמסטון. ברצינות? מתי הם עליתם? אבא שלי היה הרבה שנים. כמה? לפני 30... אני הייתי שם לפני 20 שנה. חתונה של תלמיד שלי. הוא עלה גם לארץ. אז זה התחיל מכלום. היום יש שם קהילות גדולות. ותמלא הארץ אותם. נסעתי לתלמיד שלי לניו ג'רזי בבוקר, בשבת, בליל ביום שישי. אני אומר, נו, בוא נלך לבית כנסת. אמר לי, לא. מה אתה מתכוון? לא. שבת, בוא נלך לבית כנסת. אמר לי, לא. למה לא? כי אין בית כנסת בסביבה. אתה רוצה ללכת 3 שעות? וגם אין כאן תחום וכלום, מה קרה? מה אתה מתכוון? איך אתם גרים פה? מפה שאתם גרים פה, אנחנו גרים פה. אז הוא מביא אותה לחלון, אתה רואה את הבית שעל ידינו? בית וילה, חבל על הזמן. מה יש בזה? זה ראש המאפיה האיטלקית באמריקה, הוא גר פה. שכן טוב, טוב שכן טוב. אמרתי, איך אתם יכולים לגור במקום כזה, ריבונו של עולם? כאן העבודה של אבא שלי, כאן מצאנו בית, קנינו פה. ותמלא הארץ אותם. הייתי בניו ג'רזי במקום אחר, 7 בחור של תלמיד שלי שהתחתן עם בחורה משם בעלת תשובה. 800 משפחות. אין שם בית כנסת, אין שם מקווה. אין שם מקווה, אין שם בית כנסת. איך אפשר לשרוד ככה? אז 7 בחור כמובן לא אכלתי. לך תדע, מה... היא בעלת תשובה, הבחורה, אבל ההורים. אז לא אכלתי. אז אבא של הכלה הרגיש שהצלחת שלי נקייה. אני מבין אותך. בוא. הולך אותי מאחורי הווילה, עומד שם יהודי עם פאות, עם 4 צוצקים מסביב, ומכינים על האש. מה זה קשה? הנה, תסתכל, תשאל אותו. אני שאתה בן אדם הזה, מאיפה צצת פה? תנחשו? חב"ד. תגיד? חב"ד. חב"ד. הרבי שלח אותי לפה, נכניס פה יהדות. הוא התחיל לשים מזוזות שם בבתים, הוא החזיר את הבחורה הזו בתשובה. איפה אתה מחנך את הילדים שלך? מה חושב אני מחנך אותי? אני המורה שלהם, לכל המקצועות. יש עוד טנדר כזה, זורק את הילדים מאחורנית ועובר מכל מקום, ומלמד אותם. ותמלא הארץ אותם, מלאה את ישראל. וכל מקום פנוי שמצאו ישראל לקנות ולדור, התיישבו שם. ולכן בבקעת בכורות, מה צריך להיות? לא אגיד לכם. מה צריך להיות בבקעת בכורות? דילוגים. כאן יש בית יהודי, תסמנו את בית יהודי, תסמנו. למה צריך לדלג? אם כולם חיים באותה שכונה, השכונה הזו סגורה, גמרנו. אבל פסח, למה קוראים לזה פסח? הוא פסח המשחית מעל בתי ישראל. זה בית יהודי, זה בית מצרי.
אחר כך שאלה אישה משכנתה, מגרת ביתה, נכון? לבקש מהשכנים כלי קץ או כלי זהב? מאיזה שכנים? ותמלא הארץ אותם. והיו הרבה בתי ישראל בקרב בתי מצרים. אף על פי שפרעה לחץ אותם לגור במצר ולהשפיל דעתם. ובא כתוב, שימו לב, להקדים סיבת שנאת מצרים וגזרת פרעה. למה יש אנטישמיות? אחד המבטחים פה, שבוע שעבר, שאלת עוד שאלה, אמרתי כן. למה אסור להתגלח בתער? הוא לא אמר תער, הוא אמר ספר. תגיד לי למה אסור להתגלח בתער? לא תשחית פץ ככה. איך? לא תשחית פץ ככה. סוואט, למה? שגויים, בסוף. מה? ככה עושים הגויים. טוב, אבל עכשיו גם יהודים עושים את זה. אנחנו רוצים להיבדל. כי זה שורד את הבשר. אז מה? כי זה מן הגויים. אתה פוגע בגוף. טוב, הספר החינוך כותב שלא הולך בחוקות הגויים, שככה יעשו כן? אז אני אומר לו, תראה, יש עוד דם, אני חושב, זה כבר, אתה חושב, זה כבר עתיק, היום זה לא כבר גויים ועושים את זה מדין עבודה זרה. אבל תראה, סכין, אתה יודע שכתוב, יש מנהג אצלנו להצניע את הסכין לפני ברכת המזון, נכון? סכינים שלא היום לא צריך, זה כמו כפית, זה לא חותך, אז לא יודע אם צריך. אבל למה? כי אחד הטעמים שסכין מקצר חייו של אדם. אז זה לא לשים על הפנים, סכין שקצר. אז טוב, אני שואל אותו מאיפה אתה? מאיפה אתה נחשוב? מרוסיה, לא יודע כלום החיים שלי. אתה בטוח שאתה... כן, הוא יהודי. אבל הוא לא יודע כלום. כלום מיהדות. ממש אפס. לא חגים, לא יום כיפור, שום דבר. וממש... ותמלא הארץ אותם. אז הוא אומר, אני שואל אותו, מתי באת לארץ? הוא אומר, לפני כמה שנים. אתה לא יודע שום דבר מיהדות, נכון? תגיד לי, למה באת לארץ? תנחשו. טוב. כי פתאום השכנים התחילו לקלל אותי, יהודי מלוכלך. רק בגלל זה באתי. הם גילו שאני יהודי, אחרת לא ידבר. האנטישמיות זה אחת הדרכים הכואבות של הקדוש ברוך הוא לשמר את עם ישראל. אתה רוצה להתבולל? הגויים הזכירו לך. בזמן השואה המון נשים גרמניות טהורות מהגזע הארי הלכו למשרד שם בעיר, בנירנברג ובברלין. מה עם בעלים שלנו? למה לקחתם את הבעלים שלנו? הם הולכים איתנו לכנסייה, הם נולדו יהודים, אבל הם גרמנים, הם נוצרים. אז הוא עלה בפנים למשרד ושואל מה לעשות. תגיד להם שילכו הביתה. שילכו הביתה, לוקחים אותם לאושוויץ. אומר הנציב, זה הוא הסיבה של פתאום המצרים שונאים אותנו. גם כן, הפשט של הפסוק, ויקום מלך חדש על מצרים שלא ידע את יוסף. יש מישהו במצרים שלא ידע את יוסף? שאלו ילד, מי זה יוסף? הוא לא ידע. הוא משביר לכל עם הארץ, הוא קנה את כל אדמתם, הוא קנה את כל מקניהם, הוא קנה את... מי לא הכיר את יוסף? איזה מין, איך זה יכול להיות? לא ידע את יוסף? מלך חדש, פרעה חדש לא ידע את יוסף? מה, הוא בא מחוץ לארץ? ניוור? לא נראה לי. אז יותר מסתבר באמת, כמו שחז"ל, יש מחלוקת, ממש, או נתחדשו גזרותיו. וגם ממש, עשה את עצמו לא מכיר. גם למאן דאמר, מה פתאום הוא לא מכיר את יוסף? מה זה לא הכיר את יוסף? לא ידע את יוסף? ואז מתחילה אנטישמיות.
אומר הנציב, זו הסיבה שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. כי אנחנו לא רוצים להיות גרים בין האומות. רוצים להשתלב בין העמים. אנחנו גרמנים בני דת משה. נדמה לך. אותו דבר הוא אומר, אותו פירוש בערך הוא מסביר על הפסוק, פן עם לבדד ישכון. תמשיך? תסביר. מה הפשט? וכך גם, וגם פשט. תגיד את זה לא לשם המדינה. אבל הנציב מסביר כך, כשעם ישראל גולל מארצו, כשעם כלשהו גולל לעם אחר, והוא לא אוכל את המאכלים שלהם, והוא לא שותה את היין שלהם, והוא לא מתחתן איתם, אוהבים אותו או שונאים אותו? שונאים אותו. מה אתה מתבדל? מה אתה שחצן כזה? ואם הוא משתלב באומה, אוהבים אותו. זה אומר הנציב נכון בכל העמים. One exception. מה זה one exception? יוצא מן הכלל אחד. העם היהודי. אומר הנציב כך. הן עם לבדד, כשעם ישראל בא לגויים, והוא שומר על בדידותו, שומר מאכליו, שומר על מנהגיו, שומר על תורתו, ישכון. הוא יהיה בין הגויים. הם צריכים להיות שם, גלות. אבל הוא ישכון בשקט. הגויים יכבדו אותו, יעריצו אותו. אבל, ובגויים, אתה מתחיל להתנהג כמו הגויים? לא יתחשב. הנציב ברוח הקודש אומר, בסוף לא יחשיבו אותך כבני אדם. ישנאו אותך. מה שהנאצים אומרים? אתם חושבים אתם גרמנים לדת משה? אתם לא בני אדם. אתם תת אנוש. לא יתחשב, לא יחשיב אותם כבני אדם. אחר כך רואים במשה, התורה נותנת 3 דוגמאות, הוא בטח עשה המון חסד, נכון? מסתמה. התורה נותנת 3 דוגמאות. מה הדוגמה הראשונה? מה הוא עשה דבר ראשון? שהוא רגיש מצרים. זה מובן, זה make sense. מה? גוי מכה יהודי? מה צריך לעשות איתו? להטמין אותו באדמה. ויח את המצרי לו, זה כל כך מסתבר, נכון? אחר כך הוא יוצא, 2 יהודים רבים. מה אכפת לך? מה אתה מתערב? ויאמר לרשע, למה אתה קרא? אני לא יכול להיות דבר כזה. זה בין 2 יהודים. בסדר. אחר כך הוא בורח. הוא בא לארץ נוכריה. הוא לבד. פרעה רודף אותו. אתה בא למקום לא נודע. לא מכירים אותך, אתה לא מכיר אותם. אין לך איפה לאכול, אין לך איפה לישון. אתה רואה שהרועים באים ומגרשים את בנות יתרו. מה אתה מתערב? שב בשקט. לא. הוא היה ישיען. מה אתה רואה? שכל מקום שמשה רבינו רואה אי צדק, הוא לא שותק. הוא מתערב. אין דבר כזה. צדק תרדוף. בכל מקום, בכל מצב. הוא לא נותן לעוול לשלוט בעולם. זה הדרגה. טוב, זה כולכם יודעים על הסנה. בסוף הפרשה וישב משה אל השם ויאמר השם למה הראות על העם הזה, למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, אתה לא הצלת את עמך, ההפך. יש הרבה יותר קושי שיעבוד. אז אתה רואה שמאז מצרים ועד קום המדינה
תמיד לפני הגאולה הקושי מתגבר. מתי הזמן הכי חשוב בלילה? מישהו כאן שכב פעם מערבים? בבוקר. לפני עלות השחר. אני אומר לכם את זה מניסיון. החושך הכי גדול זה לפני עלות השחר. נשקפה כשחר. איילת השחר של גאולתם של ישראל, אומר הגר"א שהחושך הכי גדול, הצרות הכי גדולות שיהיו בהיסטוריה הישראלית זה לפני הגאולה. השיא של הגאולה. השיא של הגלות זה השואה. אם הבנים שמחה כותב בגר"א הספר שהוא חושב שכבר כמה דורות לא היה כזה צרה לעם ישראל. כמה דורות כבר לא היה כזה צרות לישראל. בסוף הספר הוא כותב, סליחה, טעיתי, מאז ברו אלוקים, שמיים וארץ ואדם על פני אדמה, לא היה כזה צרה. לא פרעה ולא אנטיוכוס ולא טיטוס ולא אנדריאנוס ולא כל מי שאתה חושב. פרעה גם כן עשה סוג של שואה. לא בכמות ולא באיכות מה שעשו אבל הוא היה לקראת הסוף כי רשום שכשהיה לו צרת אז הוא היה שוכב בדם של כן, נכון. תינוקות. כמה תינוקות לקח? 100, 200? בסדר, זה הרבה יותר אכזרי. יותר אכזרי? יותר אכזרי? מה עשו בשואה עם תינוקות? בוא תגיד לי, איך? דפקו עם מכוניות וכאלה ודוגמא. לא, יש את זה, אני יודע, עובדות. גרמני עומד משק, וחבר שהוא דוחס תינוקות לתוך השק, קושר את השק, זורק על המסעים. ככה הם עשו. מה עשו לאחים של יושבים? תאומים. עינו אותם בניסיונות רפואיים עד שהם נהרגו. כמה חודשים. גם מחשבה. אתם שומעים צדיקים. לא היה דבר כזה מאז ברו אלוקים אדם על הארץ. והרב צדוק תמיד המדגיש, זה לא בא מאיזה עם פרימיטיבי באפריקה או באסיה. זה בא מעם הכי חכם, הכי תרבותי, שהוציא משוררים והוגי דעות ופילוסופים. להראות לך מה זה תרבות בלי קשר עם הקדוש ברוך הוא. תרבות אנושית. אי אפשר לתאר את זה, את הרגישות שלהם. טוב, זה לגבי פרשת שבוע. אנחנו באגרות, נכון? מה לא למדנו באגרות? המלחמה למדנו כבר פרקי המלחמה, נכון? גם את אין היה חלק ב' שם למדנו? מה? הוצאת השבוע שעבר. הבאתי את אין היה בחלק ב', על אבינו, על יצחק אבינו? שבוע שעבר. הבאתי או לא הבאתי? שבוע שעבר. מחלוקת אחרונים. יש לי פה את השאלות של שבוע שעבר. נו, אמרתי את יצחק אבינו אתה? שהקדוש ברוך הוא פונה... נו, תגיד, מה אומר? אני חושב שכן, לא זוכר אבל. מה, תגיד, מה כתוב אני שם? לא זוכר, רק זוכר שהרב הביא את הספר. שאברהם אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, בניך חטאו. לא, בניהם. מה אומר אברהם? ימחול קדושת שמך. ואז הוא הולך ליצחק ויצחק אומר, מסרתי את נפשי עליך, מסירות נפש. כן? לא, זה שבוע שעבר. טוב. איזה אגרות אנחנו? מזמן לא למדנו אגרות. מסומן אצלך באיזשהו מקום. של נדר, הוא לא פה. מה אתה אומר? יש אחד שמסכם את השיעורים והוא לא פה. לא פה. הנה, זה פה שבוע מסכם? אתה יודע, כן. תסתכל מה היה שבוע שעבר. מה יש לך? שבוע שעבר לא הייתי, אבל לפני שבוע. מה האיגרת האחרונה שכתובה אצלך?
מה כתוב אני לא רואה. באיגרת? אין? לא. טוב, אז למתת אני זוכר שלמדנו, נכון? על חברון וירושלים. ואני עד כמה שאני זוכר. אז אני עובר למ"ג. שלום וברכה לכבוד הרב הגדול הישיש, ישעיה אורנשטיין רוי יאיר. הגיעתני יקרתו, באמת היה לי ספק אם להשיב לך או לא, כי חששתי שמא יש למעלת כבוד תורתו עוגמת נפש ממכתביי, המכתבים שלי מצערים אותך. ולמה אצייר תמיד חכם תקן כמותו? מכל מקום החלטתי להשיב בקצרה, אולי ייתן השם יתברך וייכנסו דבריי באוזניו. אולי יהיה לי סייעתא דשמיא. ואז לא יהיה לו כל כך צער מהעובדה של החובות של הרב קוק. החובות האלה באמת מעצבנות, איך הוא מתייחס לאחינו, פושעינו, ציוננו. טוב, והיה שכרי להציל נפש יקרה שכמותו מצער ודאגה. ידע כבודו שכל עיקר כוונתי בחוברותיי, כל מה שאני כותב, עיקר כוונתי לעורר לבב תלמידי חכמים, זקנים וצעירים, לעסוק בעיון בפנימיות התורה. מקצוע שם מוזנח כל כך הרבה דורות, וזה מעכב את הגאולה. בין במוסר, בדרכים הנמצאים ממנו בקודשי עליון, חובת הלבבות, פסילת ישרים והספרים אדומים, בין במחקר בכל הספרים הקדושים שנחו לרבותינו הגולים, בין בקבלה, על פי כל הדרכים שמורשה לנו מאבותינו זכותם יגן עלינו, בין על דרך הראשונים, הרמב"ן, בין על דרך האחרונים, הרמח"ל, בין על דרך החסידות, על דרך רבינו הגאון מווילנה, וללמוד את כל הספרים עם דברי הזוהר הקדוש וספר דצניותא, ספר הבהיר, ספר יצירה, זה כל ספרי קבלה. בעיון ובבקיאות צריך על זה התמדה גדולה, ממש כהתמדת הש"ס הפוסקים, כמובן למי שראוי. אמנם לא הכל מוכנים לזה, כי הרב כותב באורות הקודש שישנם תלמידי חכמים גדולים בניגלה שהם שלמים, וזה השלמות שלהם, והם מוצאים את כל היראת שמיים שלהם בזה, והם לא זקוקים, הם לא שייכים לקבלה. אבל ישנם סוגי נשמות מיוחדות אדירות שמקיפות את כל התורה כולה, את כל הפרדס, פשט רמז דרש סוד, והם, תעני בבקשה, אם זה תל אביב שייתנו לי הוראות איך להגיע. לא הכל מוכנים לזה מטבע נפשם. בכלל, ללמוד מתמטיקה, ללמוד פיזיקה, ללמוד מחשבים, מה אתה צריך? מה צריך? שכל. אם אין לך שכל, תשכח מזה. ללמוד תורה צריך שכל, הרבה שכל, אבל זה לא מספיק. התורה לא נלמדת, הקדוש ברוך הוא לא מלמד, ברוך אתה השם מלמד תורה לעמו ישראל למי שלא ראוי לזה. הוא לא מגלה את הסודות שלו למי שלא ראוי, תשכחו מזה. בוא נגיע. השנייה. אתם מבינים? הוא לא מגלה את הסודות למי שלא ראוי. אז תשכחו מזה. לא הכל מוכנים לזה מטבע נפשם. הרב כותב באיגרת תקנה שכולכם יודעים כבר בעל פה. מה הוא כותב לרדב"ז? אתם לא זוכרים? בדיוק אמרנו את זה אתמול. מה שכתבת לתמוע עליי שאני מקרב את הכל, גם פושעי ישראל. מה קורה איתך? הרב קוק, אני מכיר אותך מחוץ לארץ. למדתי ממך תורה ויראת שמיים בחוץ לארץ. עלית לארץ. כתבתי לו ברמז כוונתי, שמה?
שכל מי שהוא מוכשר לעסוק בפנימיות רזי תורה, פנימיות רזי תורה, הוא מתמלא יותר מאור חסד של תורת חסד, עליו חובה לעסוק בתיקון נפולים ובקירוב רחוקים. בלשון חכמי הסוד זה נקרא ליקוט ניצוצות הקדושה מתוך הקליפות. הקליפות זה כוחות הרע. ומצב בזה סתירה לברכת המינים. אנו מתפללים לאקרם ולשברן. ישים נא כבוד גאונו ליבו לדבריי, אבאר לו לא בלשון שסתרי תורה, שיודע מר כבר יודע שאינו יודע בהם. אתה כבר מודה שאתה לא מבין בזה, אתה לא יודע. אין לך עסק בנסתרות. עכשיו אסביר לך בדברים פשוטים, באמת אלו ואלו דברי כל החיים. עכשיו אני אסביר לך על פי הניגלה. למה אני מקרב אותם? לא על פי הניסתר. אתה יודע, טוב, בניסתר זה לא הולך, אז אני אסביר לך בניגלה. אתם מבינים? אחר כך הרב כותב, נשמות כאלה. איזה נשמות? שמבחוץ הן מקולקלות. מקולקלות בפנים, אבל בפנים בשם סגולה. נשמות כאלה. אם יקרב אותם מי שאין לו דעה עמוקה של טביעת עין, לדעת לחלק בין הצד הסגולי הפנימי הקדוש שבהם, ובין הצד הבחירי שהוא מקולקל. הוא מקיף את נפשיו כחוכים וקוצים מסובבים שושנה, הוא יתקלקל מהם חס ושלום. ללמוד ממעשיהם, להידבק בצד הרע שבהם, והוא מוכרח להתרחק מהם. לא, אל תתעסק איתם. והשם יתברך נותן לו רצון כזה ומחשבו של שנאה להתרחק כדי שלא יתקלקל. אבל מי שהוא תמיד שקוע ברעיון בהסתכלות פנימית, באור תורה וקדושה ויראה עליונה, כן, יראה עליונה. ממדס הם באים. יש פה למעלה כיסא. אתם שומעים? יש פה שתיים, בואו. יש כיסאות. אל תכניס אותם. לא, יש פה כיסאות. כאן, שמרנו לך מקום. אתם שומעים צדיקים. אבל תלמידי חכמים שיש להם יראת הרוממות ולא למטה עוד שלב למטה, יראת הרוממות, יראת החטא, יראת העונש. לא רק יראת העונש. אתם מבינים? למה אתה עושה מצוות? ראית, שמעת קסטה של רבינו, מורנו, הרב אמנון יצחק? וואלה, אני מניח תפילין. כי אני לא נעים לי להיות בגיהנום השביעי ולהכניס את הראש בתוך הצואה כל רבע שעה. זה מאוד לא נעים. אז אני מהיום מניח תפילין. סיפרתי לכם את הסיפור עם מלחמת יום כיפור, אני חושב, נכון? עם החבר שלי. הנה סתם. לא סיפרתי לכם? טוב, אני אספר, תפשיק אותי אם אתם נזכרים. באלו שלפני מלחמת יום כיפור, אמרתי לאחד מידידיי, חלק מכם מכירים אותו, במרכז הרב, סתם אחרי התפילה ניגשתי אליו ואמרתי, אתה יודע, אם תהיה מלחמה אתה לא צריך ללכת. מה יש? אמרתי, לפי דעתי, שאם תהיה מלחמה כדאי לך להישאר בישיבה. למה? הוא אומר שכתוב בגמרא, כתוב בתורה שאיש הירא ברח הלבב, לא יהיה לך מלחמה. אז יש דעה בגמרא ירא מי? מחט. העבירות שבידו. תשמע, אתה מדבר בקדישים, אתה מדבר בחזרת הש"ס, אתה מדבר בתפילה, חבל על הזמן. טוב, אני שכחתי את הסיפור הזה. טוב, במלחמת יום כיפור מהישיבה יצאנו למלחמה. אני חוזר אחרי המלחמה, הישיבה, הבחור זה בא אליי. בני, אתה יודע מה שעשית לי? אתה יודע איך פחדתי, אתה יודע מה זה? הייתי בגולן, אני אומר לך, רעדתי. יראה מהעבירות שבידו. כי כתוב שאפילו מדבר בין תפילין לתפילין, שזה כבר עבירה. אז מי שדבר בקדיש, כתוב בשולחן ערוך, שמי שדבר חזרת הש"ץ, מה עושים? לשון השולחן ערוך. גוערים בו. לפני שבועיים הייתי בבית כנסת, שניים דיברו בחזרת הש"ץ, אמרתי להם, לא דיברתי, רק הראיתי להם טוב. תסתכלו מה כתוב פה. אתם מבינים?
כן. גם הרב אמנון יצחק שינה כאילו את הגישה שלו. הוא גם באיזשהו מקום מסכים לרב קוק שהדור שלנו זה לא דור כן, ברוך השם. כאילו הייתי בהרצאות לא... כן, טוב, הוא כבר מכיר. זה שיטה הרבה יותר... והמדינה כבר כושר בעיניו? לא, עדיין. עדיין אין חותם. עדיין חותם בעזרת כשרות השם. המדינה. בעזרת קימה, גאולה היא קימה. טוב, ברוך השם, הרבה הוא מחזיר אנשים הרבה בתשובה. נכון. הלאה, אתם שומעים? אז אומר הרב, אבל קדושי עליון שהוא שקוע תמיד בהסתכלות פנימית באור תורה וקדושה ויראה עליונה מצד רוממות ריבון כל העולמים, לא ביראה תחתונה שהיא יראת העונש, שהיא יראה חיצונית. אסור לתלמידי חכמים שעוסקים ברזי תורה להרבות בה. במה? ביראת העונש. רק לקחת קצת, לייסר את היצר הרע, את הגוף ונטיותיו הגסות. אבל העיקר צריך להיות הלב מלא אהבה, קדושה ויראה עליונה מיסוד קדושים כי יראת בעלי חיים מעלה, גיבורי כוח עושי דברו. תלמידי חכמים כאלה מכירים בטבעם את טבע הסגולה הפנימית ויודעים להפריד ממנה. הם עושים רנטגן, להפריד ממנה בדבקות מחשבתם את הקליפה הבחירית. הם מפרידים והם חייבים ומוזרים על זה לקרב פושעים שסגולה פנימית יש להם. איך אני יודע מי יש לו סגולה פנימית? אומר הרב, צריך ספרים רבים לכתוב איך זה עובד. מה, כל מי שיודע סגולה, מה? מה? כל מי שיודע, מה צריך לדעת? סליחה, זה מחלוקת אחרונים וראשונים גם כן. לפי הרב קוק יש דבר כזה, גם לפי אור החיים הקדוש. הרב כותב, אני קורא במקום אחר באיגרת, מי שהגיע, יהודי שהגיע למידה כזו, לשנוא את עם ישראל. הוא לא שונא את הציונים, הוא לא שונא את החרדים, הוא לא שונא את הקיבוצניקים, הוא לא שונא את השמאלנים, הוא לא שונא את היס"מניקים. את מי הוא שונא? את עם ישראל. ודורש רעה להם בפועל ובציפיית הלב, את כל העם. כמו המינים הראשונים, הנוצרים הראשונים, שמפרש הרמב"ם בהלכות תפילה שהם מצרים לישראל, וגם זה קשה לחכם לתקן ברכה שהם יעקו וישברו ולעקר אותם מן העולם. לכן אמר רבן גמליאל, יש אדם שיודע לתקן ברכת המינים, ודווקא הוא צריך לתקנה שמואל הקטן, כי הוא היה אוהב ישראל גדול, היה נקי מכל מידה של שנאה, שהיה רגיל לומר בנפול לבך אל תשמח, שיכוון ביסוד הברכה דווקא לאותם שכבר איבדו את הסגולה כולה. יש יחידים עלים נובלים, קורא לזה הרב קוק, נושרים שהם איבדו את הסגולה כולה. כי מאיפה יש לך נשמה? 3 שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אבא ואמא, נכון? מה עם עם ישראל? מה עם עם ישראל יש עוד שותף? חבר'ה, דיברנו על זה. לא שותף, חלק ממנו. טוב, גמרא ברכות, מישהו כאן למד בטעות? כן. כן. פרק שישי למדת? כן. כן. איך הגמרא מגדירה את מי שנהנה מהעולם הזה בלי ברכה? את מי הוא גוזל? את הקדוש ברוך הוא. ואת? כאילו מה? ואת? את הקדוש ברוך הוא ואת? את ארץ ישראל, אבל לא! ואת? לא יודע. תשובה לא נכונה. פחות מספר. עוד שאתה מביא אקדח יורה בך. אמר רבי חנינא בר פפא, כל הנהנה בעולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל. אתה זוכר? שנאמר, איזה פסוק הוא מביא? גוזל אביו ואימו, ואומר אין פשע חברו לאיש משחית. אין אביו אלא הקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו, הלא אביך קניך.
ונימו אל הכנסת ישראל. שמע בני מוסר אביך אז איתו תורת אמך. מה פירוש אימנו זה כנסת ישראל? הנשמות של כל מיליוני היהודים בעולם באות מנשמה אחת אדירה, שבאמת מישהו הספיק כאן שזה בשורשה זה התורה, כלל ישראל, שממנה הנשמות שלנו באות. זה א' ב' ביהדות. לכן התורה יכולה לצוות אותנו דבר שהוא נראה בלתי הגיוני. אהבת לך כמוך. מישהו כאן שונא את עצמו? לא. לא. אז כך אתה לא יכול לשנוא יהודי. אתם, פילדלפיה אתם כן זוכרים? הוא זוכר את הפילדלפיה. בית חולים של פילדלפיה, ספר להם. לא, אני זוכר ציר פילדלפי. לא ציר פילדלפיה. בית חולים בפילדלפיה. אתה זוכר. עם הרופא שהציל. עם התאומים שהבת שלי לא יכלה לדבר. היא תופסת אותי בשרוול ומושכת אותי אחריה. ואומרים עוד מסדרון ועוד מסדרון, בית חולים גדול באמריקה. בסוף היא עומדת, מסתכלת עליי, תסתכל שם. אני רואה מולי שני ילדים, תאומים, סיאמים, מחוברים. היא עמדה ככה, נבהלת. הביאו אותם מהמזרח הרחוק לעשות אותם שני בני אדם. כאן זה לא טובים השניים מן האחד. אז תדעו לכם יקיריי, שעם ישראל תאומים סיאמים, לא בגוף, בנשמות. בנשמות. אנחנו תאומים סיאמים. אמו זה כנסת ישראל, כל הנשמות של רבבות עמך בית ישראל באות מנשמה אחת כזאת שנקראת כנסת ישראל. לכן התורה מצווה אותך, אהבת לך כמוך. לכן לא תשנא, לכן זה כל התורה כולה. ואידך זה פירושה. ולכן אמרתי לחיילים, אנחנו לפני בחירות. יושבים פה לפניי חבר'ה מכל המפלגות. אתה קדימה, אתה הולך לצלצל ואתה הולך לעזה. ופתאום תראו איזה אחדות ואיזה אחווה, כי יתגלה האמת הפנימית שלנו, דווקא בעת משבר, לצערנו בינתיים בעת משבר. איזה אהבה ואיזה עזרה הדדית ואיזה אחוות לוחמים. אמרתי להם, אחאב יצא למלחמה, מנצח, עוד מלחמה מנצח, עוד מלחמה מנצח, עוד מלחמה מנצח. דוד לא כל המלחמות ניצח. למה? איזה פסוק חזן מבין? חבור עצבים אפרים אנחנו. Translation to Hebrew. חבור, עם עם ישראל חברים. אפילו שעובדים עצבים, עובדים עבודה זרה, אנחנו, לא שבו יצאו לצבאותינו. אז אמרתי לחיילים, אף על פי שאחאב היה מוקף באיילנד אוף גרביץ', כידוע. נכון? נכון או לא נכון? כן. כן. מה נכון? אחאב היה מוקף, הקיפה אותו מכל הצדדים, איילנד אוף גרביץ'. אי זבל. הבנתי. נכון? הוא היה מוקף, והיא הסיתה אותו לעבוד עבודה זרה. והיא הסיתה אותו להרוג את חפים מפשע, את דוד. היא ממש הוציא אותו לגמרי נורא והיום. יוצאים למלחמה מנצחים. יש אחדות. התורה לא יכולה להופיע בעולם עד שעם ישראל כאיש אחד בלב אחד. כתוב לפני כן, לפני מתן תורה, ויחנו ויסו ויסו ויחנו, ופתאום ממש לפני מתן תורה ויחן, לשון יחיד. מה אומר רש"י? כאיש אחד בלב אחד. עכשיו שימו לב, עכשיו בשלח זה דבר דומה מאוד, מאוד מאוד דומה. ויסור את רכבו ואת עמו לקח עמו ויקח את 600 רכב וידפו מצרים אחריהם וישיגו אותם מכונים על הים כל סוס רכב פרעה על פי החלף ופרעה הקריב ויישאו בני ישראל את עיניהם והנה מצרים נוסע אחריהם. לשון יחיד. אומר רש"י בלב אחד כאיש אחד. מה ההבדל?
הפוך על הפוך. למה? פשוט, זה כל כך הגיוני. זה כל כך פשוט, למה זה הפוך. בעם ישראל, המציאות של עם ישראל, המציאות האובייקטיבית, זה איש אחד. וראוי גם שיהיה גם בלב אחד, ולא יהיה שנאה ולא יהיה מחלוקות. המציאות האובייקטיבית שלנו כאיש אחד, תאומים סיימנו. הנשמות של כל מיליוני בני ישראל באות מנשמה אחת שיקרת של ישראל. וראוי שזה יהיה גם בלב אחד. ולפני מתן תורה זה היה כאיש אחד בלב אחד. אצל הגויים הם התפרדו כל פלא ערבים. אבל כשיש להם מטרה אחת, לדפוק את ישראל, הם מתאחדים. בלב אחד, יש להם מגמה אחת, אז הם עושים איש אחד. העולם כולו היום, כל העולם כולו, מתאחד נגד עם ישראל. זה לא יאומן, הפגנות ענק בכל העולם. היה רשימה ברדיו של כל המדינות שעשו הפגנות נגדנו. היה גם הפגנות בעד אבל. מה יותר תגיד? נגד. באמת, חידוש גדול. אתה מבין? זה לא יאומן. האום, מזכיר האום, כל מועצת הביטחון, כולם נגדנו. פתאום, בלב אחד, לדפוק את ישראל, לא יכולים לסבול את גאולתנו, אז הם כאיש אחד. ככה זה. אברהם העברי, כל העולם מעבר אחד, וישראל מעבר שני. מה אתה אומר? ככה זה המציאות. אתם מבינים? על תלמידי חכמים כאלה שמבינים על פי הקבלה מה זה סגולת ישראל. ויודעים שיהודי יש בו קודש קודשים, ניצוץ קדוש קדוש קדוש, שכמה שהוא יחטא זה לא רחוק בו שזה יעשו ממנו, יחידים מאבדים את הסגולה. אז הוא מחויב להחזיר בתשובה. ומה קורה מה הוא קורא שהוא נפגש איתם? פעולת חכמים לוקחי נפשות כאלה אינה חוזרת בבריקם בשום פעם. זה אף פעם לא לבטלה. הרבי מקוצק אמר, נדמה הרבי מקוצק אמר שיהודי אפיקורס שנפגש איתו, יהודי שהוא לא מאמין שנפגש איתו, הוא לא בטוח שיחזור בתשובה. אבל ליהנות מהחטאים הוא כבר לא מסוגל. זה השפיע עליו. שימו לב, לפעמים פעולותיהם נראות בגלוי שהמקורבים הם מציבים את מעשיהם, חוזרים בתשובה, מיישרים את דעותיהם בפועל. לפעמים נכנס רק גרעין פנימי בהם, וכבר בטוחים שלא יתפטרו מן העולם בלא תשובה. לפני שהם ימותו יחזרו בתשובה. אפילו אם יהיה מושפע כל כך גרוע, הקליפה מכסה את הסגולה שלו בצורה נוראית, הוא לא יחזור בתשובה. אבל בגלל הפגישה עם הענק הזה, מה יקרה? בנו יחזור בתשובה. פחד, בנו יחזור בתשובה. ויצא ממנו זרע מעליה שישוב בתשובה ויתקן את נפש אביו. והשם יתברך יודע שלא את כל הפושעים אני אקרב, רק אותם שאני מרגיש שכוח סגולי גדול מונח בפנימיותם. ודרכים רבים ישנם לידיעה הזו, וספרים גדולים צריכים לכתוב כזה לבאר שמץ מהדבר הגדול הזה. ורק על אותם שאיבדו את הסגולה הפנימית שלהם לגמרי, אומר דוד המלך, נשנאך השם ישנא. רק מי שאיבד את הסגולה לגמרי מותר לך לשנוא אותו. אז אני לא יודע, אני מכיר, אני חושב שיש אחד בארץ כזה, שהיה חבר כנסת, מנוול רשע, שלפי דעתי אני חושב, איך שהוא מתנהג לעם ישראל, איך שהוא משחית את עם ישראל מאז קום המדינה, אני בתור ילד, אני הושפט ממנו לרעה, בתור ילד, מהעיתון הגואלי שלו, היה עיתון בארץ, היה עיתון בשם העולם הזה. וחצי העיתון הראשון היה פוליטיקה שמאלנית אנטישמית, והחצי השני של העיתון היה פורנוגרפיה. והוא אמר שהוא שם את הפורנוגרפיה כדי למשוך את האנשים, כדי שיקשיקו את הדעות הפוליטיות שלו. ואחר כך שבאתי לבני עקיבא בשבט ניצנים, היינו שרים, כל מי שקורא את העולם הזה, אין לו חלק, אין לו חלק לעולם הבא. וכשאימא שלו נפטרה, ראיתי בעיניי תצלום של הצבא שלו. של? הצבא שלו, של האימא שלו, לא זו חבר הכנסת הזה. והיא כותבת, בני, לא לתת לו אגורה מכל הרכוש שלי. מי שמעדיף להתחבק ולהתנשק עם ערפאת ולא מבקר את אימא שלו, הזקנה,
אני לא רוצה שיקבל אגורה ממני. שום דבר מרכושי לא עובר אליו. אז זה יהודי ששונא את עם ישראל. כבר מלחמת השחרור, הוא כתב נגד מלחמת השחרור. אתם יודעים מה זה? יכול להיות שהוא בפחד, יכול להיות שהוא לא. תוך שנאה לעם ישראל. לא. יותר מדי שמעתי אותו וקראתי אותו, לצערי הרב. ויש יהודי אחד באוסטריה שהוא נותן המון כספים לחמאס. שונא את העם היהודי נורא. יחידי. אבל זה לא... מותר להרוג אותם? אם אתה יכול בלי שיתפסו אותך? אבל מה יש מצב שאתה יכול להגיד למה הרבה אנשים נגיד היו מרגלים שיהודים שריגלו לטובת מדינות אחרות במדינה? השאלה אם עושים את זה בשביל כסף, כבוד, אז הם לא יודעים. יש להם דין רודף, יכול להיות להרוג אותם, מצווה להרוג אותם. אבל לאבד את הסגולה זה אדם, הגדרה של הרב, שונא את העם היהודי כולו ודורש רעה להם ופועל בציפיית הלב. יש ארגון שלם של כאלה, כמו שאני רואה את זה. ארגון שלהם, לא יודע, אלה שמתחבקים עם... נותנים לערבים להיכנס ללא בדיקה ביטחונית, לא מוכנים שיכתבו להם יהודי בתעודת זהות. אני לא יודע, רובם לא יודעים את הסגולה. הם לא יודעים, הם רחוקים מאוד, אבל אני לא יודע אם הם ידעו את הסגולה. הרב אלה שמתחבקים עם אחמדינג'אד. זה בעיה, אני לא יודע, הם לא שונאים את נטורי קרתא. וכאשר להחליט על זה, זה דיני נפשות, אז זה לא להחליט על זה שמי שבית הסגולה, וגדולי ישראל יכולים לפסוק. להתפלל על אדם ישראלי שימות, צריך גדולי תורה שיפסקו על זה. אתה מבין, הייתי בבית של הרב צודה, ובא אחד, תלמיד חכם שאתם מכירים, התחיל לקלל את ראש הממשלה חבל על הזמן. והרב צודה לא הגיד, פשוט לא הגיד. בסוף הוא קם, אמר שלום ויצא. רק שהוא יוצא, הרב צודה אומר, אני בסגנון כזה לא מדבר על ראש ממשלת ישראל. ביקורת כן, ביקורת נוקבת כן. תיכנס להיסטוריה לדיראון עולם, הוא אומר. אבל אני בסגנון כזה לא מדבר על ראש ממשלת ישראל. כן, יש גם קוראים תורת חיים, שכבר חלק מעם ישראל שלו זה כבר ערב רע. הוא כבר מגיע למדרגה כזו לפסוק דיני נפשות לציבור שלם שהם ערב רע. השם ישמרנו. השם ישמרנו מהדעות שלו. טוב צדיקים, אז נחזור לאיגרת שלנו. מה השעה? 26 דקות. מוקדם היום. יש עוד זמן. אז אומר הרב, רגע, להביא לכם מים? כן, אבל... את יכולה להביא את ג'וש! נעשה פה חלוקה. הקנקן הגדול נשבר, אז חלנו לבוא עוד פעם. זה נותר קנקנים. שיעצר, אבל זה חשוב, אני חושב שהוא שלם כאילו. נעשה. אז צריך על זה ללמוד אמונה, ללמוד פנימיות התורה, צריך את זה התמדה, כמו התמדת הש"ס והפוסקים. לכן, מי שאינו מסוגל וליבו לב חריף, הוא לא מסוגל, הוא לא שייך לזה. כמו שראינו באיגרת של הרדב"ז, ודאי עליו להעריך בעומק פלפול. הוא צריך להיות בפלפול, בניגלה. אבל מי שמוכשר לעסוק בעיון חוכמתה וקבלה, יש לו נפש כזו, כמו שלא כל אחד מוזיקאי, נכון? כולכם מוזיקאים? לא. לא. נכון? יש כאלה בעלי חוש מוזיקלי, יש כאלה שלא.
כשאני ירדתי מהבימה בבר מצווה, זה הרבה שנים, כולם באו אליי ואמרו, נו בני, זה לא היה כל כך נורא, לא היה כל כך נורא. חשבתי בליבי, איך הם יודעים שהיה צריך להיות נורא, שצריך לנחם אותי? כנראה זה היה מאוד נורא. אתם שומעים צדיקים, לא הכל מוכנים לזה מטבע נפשם, על כן מי שלא מסוגל, אבל מי שמוכשר לעסוק בעיון בחוכמת קבלה, על כוחו הוא צריך לסדר לא סדרים, לסדר סדרים קצרים לעומת גודל האריכות של חידוש ופלפול, אבל גם הוא לא ידיח ידו בפלפולה של תורה שהקדוש ברוך הוא שמח בה, אבל עיקר לימודו צריך להכיר את קונו, לסעוק בקבלה. יש נשמות כאלה שרוב היום צריכים ללמוד קבלה. מה, איפה שלמדו שני פוסקים? לא, תלמידי חכמים כבר, שעשי פוסקים, אבל אחרי שכבר תלמידי חכמים הם צריכים. תביא בבקשה אורות התורה, החמישייה הזאת, אתה יודע. מה מאיפה? בוא נראה. מישהו רוצה? מישהו רוצה מים? מישהו רוצה מים? אני זוכר את השם, אני. שקט. חצי שלום. חצי שלום. חצי שלום. יעשה שלום. אפילו, כותב הרב אורות התורה, אפילו אם נמצא אנשים גדולים בתורה, ביראה, בחוכמה, אין העניינים שסתרי תורה נוגעים להם. לא, הם לא שייכים לזה. מפני גודל מעלתם, הם גדולים מאוד. יש להם רכוש רב להשיג בו את רוחניותם במכמני התורה והחוכמה הגלויים. אל ייפול בזה ליבו של אדם שהוא מרגיש בקרבו חוש פנימי, לחץ של הריגה נשמתית. למה? יש לו הריגה נשמתית לקבלה. אפילו אם נחליט שתשוקה זו באה לו מפני מיעוט כישרונו לעניינים גלויים, הוא לא יכול כזה פלפלן, מה בכך? סוף סוף זו מתנת חלקו, ככה שהוא ברא אותו. וראוי לו לשמוח בחלקו, כי קרוב השם לכל קוריו באמת ובתמים, ולא ניקה לפניו שום מפני דל. אז זה צריך לדעת, זה סוגי נשמות שהם שייכים לקבלה, ומי שראוי לקבלה ולא למד קבלה, זה חושך בעולם. זה ממש נורא ואיום. מה? איך? א', תשוקה. יש אנשים שנולדו במרכז שלא למדו אמונה בכלל. היה פעם, הייתי בבית של הרב צודה, מגיע חבר שלי מהישיבה, היה 7 שנים בישיבה אני חושב, מזמין את הרב להיות סנדק של בנו. בסדר? בסדר. כשהוא יוצא, הרב צודה שואל אותי, איך קוראים לו? מה? שאלתי הרב, איך קוראים לו? הרב, הוא כבר כמה שנים בישיבה. הוא אף פעם לא דיבר איתי, אף פעם לא בא אליו. טוב. אז הוא למד בישיבה. יש הרבה שלמדו במרכז, ולוקחים את השור של המרכז, לא למדו במרכז, זה לא יהיה במרכז, הם לא קשורים לרב צודה בכלל. לא קוראים לכתבי הרב קוק, בכלל לא נגעו בזה. אחר כך הם מביאים דעות בשם הרב, בשם מרכז הרב, וחותמים את שמם מרכז הרב. נורא מהיום. מרכז הרב זה שיטה, זה הרב קוק, זה הרב קוק והרב צודה. ומי שלא קשור לזה הוא לא מרכז הרב. סתם מאוד, גם שהוא למד שם כמה שנים. מבינה? אני חוזר לאיגרת.
אומנם, רוצה לאמא? אז תרדי. מי ליד? אומנם לא הכל מוכנים לזה מטבע נפשם. על כן, כל מי שאינו מסוגל בליבו לב חריף, עליו להעריך בעומק פלפול. מי שמוכשר לעשות בעיון חוכמת הקבלה, הוא מוכרח לסדר לו סדרים קצרים לעומת גודל היכולת של חידוש ופלפול. גם הוא לא יניח ידו מפלפולה של תורה, אבל עיקר לימודו להכיר את קונו. וכן כתב בספר הקדמת עץ חיים והספר אור נעריו. ובזמן הזה שהרבה מהצעירים הולכים ונפתים אחר חלקת לשון נוכריה, בזמן הרב המון הולכים לקומוניזם, סוציאליזם, עוזבים את התורה, נעשים דתל"שים. צריך להראות לכל באי עולם שתלמידי חכמים שעוסקים בקדושה בתורת אמת לא חסרה להם כוח המליצה וצחות הלשון. הם יודעים לכתוב גם שירים, הם יודעים, לכן הרב כותב שירים. וזו הייתה כוונת הרמח"ל בספרי מליצה. וגם אני הקטן חפץ לאחוז בשיפולי גלימתו. אתם מבינים? אז ויען שלשלמות התורה הקדושה צריך ידיעות של חוכמת העולם בכמה עניינים, בייחוד להשיב לאפיקורס שהוא דבר נחוץ מאוד בזמננו. נחוץ מאוד בזמננו. יש, ראיתי, איפה היית שבוע? עזה? לא, אצל רופא אחד, בחדר המתנה. סוג של... ספר ענק, עם מלא ציורים על הפליאות שבגוף האדם. שמעו, זה ספר מרתק. מרתק. אם אתה לוקח את כל הכדוריות שלנו בדם, ואתה עושה מהם שרשרת, אתה מקיף את כל כדור הארץ. אתם יודעים את זה? אנשים לא מבינים איזה פלאים יש בתוך הגוף הקטנצ'יק הזה. המוח שלנו, יש שם דברים ממש פלאים. ואחר כך עוד אנשים אומרים שזה נוצר לבד. זה הטיפשות הכי גדולה להגיד את זה. ממש טיפשות הכי גדולה להגיד את זה. גם המפתח הזה פה, זה ששאל אותי על האתר. אז הוא הגיע גם שהעולם ככה נברא, איך קוראים לזה? מפץ הגדול, ולאט לאט, פעם היו חד תאים ואחר כך זה, ועכשיו הגענו לזה. אז עשיתי מה שאני עושה בזמן האחרון על פלאפון, אני לוקח את הפלאפון שלי, לא יודע איפה הוא, נתן, ואני אומר לו, אתה יודע, גם זה נוצר מהמפץ הגדול. אתה מטומטם? לא נראה. זה לא נוצר מהמפץ הגדול, אלא מה? זה אדם עשה את זה, נכון? גאון, המציא את הפלאפון הזה. אז זה, אתה אומר שמטומטם, מי שחושב שזה נוצר במשך, ואת המוח שיצר את זה? המוח שהמציא את הפלאפון הזה. זה כן תוצרת טבעית פרטית פתאום, בא לו. איזה מין היגיון? ממש סתם היגיון פשוט, רבותיי. תעזבו אותי עם פילוסופיות והכל דברים. פשוט, היגיון פשוט. המוח הזה יוכל להיווצר לבד. פעם היינו קוף השעון מן אדם. קוף משוכלל. הרי אדם שחסר דעה, אז לכאורה אותו להיות קוף, נכון? אבל הוא לא קוף. הוא לא יודע לדאוג לעצמו. הוא ימות. הוא לא יודע לעצמו כלום. זה לא ככה. הלאה. על כן אני מסכים מה שאמרו רבותינו הגאון מווילנה והמהר"ל מפראג בנתיבות עולם, אחרי הזהירות של התמדת התורה, שאתה תמיד חכם, ניקיון המידות והמעשים בייחוד מהכעס, הגאווה והעצבות, ששלושת אלה ראשי המידות הרעות. כעס, גאווה ועצבות. להיזהר מזה. ועם הקביעות התמידית בכל יום בפנימיות התורה, כל אחד לפי השגתו, לימוד אמונה, בזה בדוק מנוסה אחרי כל אלה הקדמות, לא יזיק לו בכלל ידיעות החוכמות. אז הוא יכול ללכת לאוניברסיטה. שילקחו בשיעורים לשם שמיים. הרב תודה שהיה באירופה, הוא הלך לאוניברסיטה.
לשם שמיים. אדרבה יוסיפו לו אומץ בעבודת השם יתברך בשמחה רבה ובגדולת המוחין. ואם חס ושלום נמצאים אנשים שהם טועים בדבריי ומגלים בהם פנים שלא ככוונתי, ועד היום יש דבר כזה, בשביל כך אין למנוע את הטוב מהראויים לו, אז אני אפסיק לכתוב בגלל זה. כמו שכותב הרמב"ם, מי כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו ופושעים יקראו, גם בדברי הרמב"ם. ועל ידי התמדת הלימוד בקביעות בנועם פנימיות התורה הקדושה יאיר על הנפש העוסק בה לשמה אור שמחה, אהבה עליונה בתענוגים רוחניים מן עולם הבא. ולא יצטרך להשתמש ביראה רעה, יראת העונש, כי אם בשיעור מעט מאוד, ובזה ימצא בנפשו עוז, אומץ, ולא יפחד משום פגע רע, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. גם כי ישב בחושך, השם ברור לי. זהו בקירוב תוכן כוונתי בדבריי שהעיר עליהם כבוד תורתו. ומה טוב ומה נעים לדון לקו זכות, איש את רעהו, תדון לקו זכות. ועל ידי זה יתקלץ עילה והתגדל כבוד שמיים, כבוד ארץ ישראל וכבוד תלמידי חכמים בעצם בכלל. אנוכי כשאני לעצמי, שימו לב, מישהו מכם הגיע למשפט הזה, אני מקנא בו. אנוכי כשאני לעצמי, ברוך השם, רחוק מלהיות נהנה שמשבחים אותי. בכלל לא נהנה שמשבחים אותי, ולא מצטער ומקפיד שמבזים אותי. מישהו מכם הגיע לדרגתו של מורנו ורבינו? עוד לא, יש מה לעשות בחיים. איך? שיעור ב'. שיעור ב'. טוב, שיעור ב', הלוואי. הלוואי. אני בשיעור לא יודע איזה, הוא לא הגעתי לזה. לא מצטער שמבזים אותך. לא, זה לא נוגע לך. זה כאילו שמבזים תרנגולת. לא נוגע לך. משבחים אותך, זה לא מביא לך טיפת עושר, טיפת גאווה. איך הוא הגיע לזה הרב קוק? איך הוא הגיע למדרגה כזאת? הוא כותב על עצמו. השבח לשמו יתברך, העסק התמידי בלימוד מוסר ופנימיות התורה פעל עליי את התכונה הזאת. הגעתי לתכונה הזאת בגלל לימוד אמונה. לא נהנה שמשבחים אותי, לא מצטער שמבזים אותי. את הסיפור עם מדלי אתם זוכרים. מדלי! מה היה איתכם? את הסיפורים אתם לא זוכרים. מעשה שהיה כך היה, מול תחנה מרכזית, החדשה, מול הגשר, בין תחנה מרכזית לגשר החדש, יש בית ישן. קוראים לזה עץ חיים. בית ישן, אחד מהבתים, נבנה עוד הרבה לפני כל מדינה, שכל האזור מסביב היה ריק לגמרי. עץ חיים קוראים. אורי שנים מתרדמתכם, הקיצור ורננו. תקשיב, צדיק! אף פעם שעשית משמעתי תמיד. אז היה שם חלוקת הבית. אחד הבתים הראשונים של כל כך רחוק מירושלים, זה ממש היה מחוץ לעיר. והרב קוק הוזמן ברוב פאר לעשות את דברו בחנוכת הבית הזה. לעיני כל המאות שבאו שם לחנוכת הבית. היה שם בחור ישיבה, חצוף, שבא עם דלי מים מטונפים, ועוד שהרב עומד על הבמה ונואם ושפך עליו את המים המטונפים. עכשיו אני מבקש מכם להיכנס לנעליים של מורנו ורבינו הכהן הגדול ולהגיב. אתה עומד, מים מלוכלכים נוסעים על להגיב, לא? קדימה, תגובה. מה? כן, מה היית עושה? תור אחד מהקהל הייתי. פעם. מראה לו מה זה. מראה לו מה זה. מה? מה היית עושה? פוצץ אותו. אז מפוצץ אותו. מה הרב קוק עשה? הרב קוק מיד אמר, כתוב בתורה כי האדם עץ השדה, כשמזבלים אותו הוא צומח יותר טוב. על כן אינני מוצא שום צורך להתנצל לפני כבוד תורתו מצידי. אני לא מתנצל שמה שכתבת לי. אני לא מרגיש, אני לא אכפת. אני לא מתנצל. לא מבקש. אבל רק בשביל לשכך את לבב כבודו שלא יצטער, שאתה לא תצטער. כי כל אישי וחפצי לשמח את הבריות. לקיים כמה שאני יכול, יראיך יראוני וישמחו.
על כן אמרתי, יהיו נא דבריי אלה למנוחת לבב לכבוד תורתו, והשם יתברך יברכהו בשיבה טובה, אותו וכל אשר לו, ויזכה לראות בשמחת ציון ובניין ירושלים בגילוי כבוד מלכותו יתברך. לשם לתהילה מכל עמי הארץ, ותמלא כל הארץ דעה את השם כנפשו היפה ונפש הצעיר, אסקופה הנדרסת, המצפה לאורה וישועה. הקטן אברהם יצחק הכהן קוק. בסדר? מה מצבנו? אפשר לעוד איגרת? מה? לא שומע. 10:24, עוד 5 דקות. טוב, זה איגרת קצרה מאוד. 8 דפים. תודה. ברוך אתה העולם, שהכל יהיה בדברו. אז נקרא איגרת קצרה. נדלג, תזכירו לי שאנחנו במ"ד, כן? בלשון. אני מדלג על זה כי זה ארוך. אז אני קורא, בני יקירי אישון עיני. כמה צער יש לי שלא יכולתי לכתוב לך על אתר דבריך נעימים. ותוכל אתה לשלם מבלעדי נתמלאו השתנותיי בדבריך האהובים, ואמרתי הנה אשב ומלא גיליון גדול להחביע נפשך היקרה משתוקקת לדבריי. אבל התבטלתי ממפריעים שונים, הוא היה עסוק מאוד, וליבי עליי דווי על צערך, וכמעט הסכמתי לכתוב לך מכתב גלוי. מה זה מכתב גלוי? זה גלויה, כן? יש עוד היום כאלה דברים? גלויה עם בול כזה מודפס? זמן לא עשיתי דברים כאלה. מה, יש? גלויה עם בול, זה נקרא מכתב גלוי. פשוט התביישתי עם עצמי, לפתור אותך בשעה בזה, זה דבר קטן. לכן אני כותב מכתב קצר כמה שאני יכול. כתוב נא יקירי בפרטיות מענייניך, שימו לב, זה נוגע לכם. מה ואיך פגשת מעצורים? בעברית מודרנית, משברים. כן, קרה לכם דבר כזה בחיים? או, איך פגשת מעצורים, באיזה אופן, מה סבלת מזה? האם יצאת מזה? אתם יודעים בשביל נולדו המשברים? בשביל להתגבר עליהם. לא לשקוע בהם ולברוח. והאם כבר סידרת ענייניך. על דבר האכסניה, קשה להסכים על לזכות דירה על שנה, אך אולי תשיג דירה קרובה לישיבה. שתהיה אתה לבדך עוסק בסעודתך, אז זה לא כמו שאנחנו מפונקים, יש ישיבה ואתה יורד במדרגות, יש לך חדר אוכל. זה לא היה ככה. גם במרכז הרב זה לא היה ככה בהתחלה. גם בוולוז'ית זה לא היה ככה. לא היה פרימיה, אז אנשים הסתדרו, או שהיו אנשים טובים שיריחו אותם, או שהיית קונה לך אוכל. שתהיה אתה לבדך עסקן בסעודה שלך, אפילו ארעית, חוששן בביטול זמנך היקר. אין לך זמן של דברים כאלה. וגם כמדומה אני שחסרות לך ידיעות, גם אתה לא יודע לעשות את זה. וזה נכון היה כל החיים. אבל אתה לא ידע להכין סעודות. אני יודע את זה בתור אחד שאכלתי איתו, כן? זה לא היה תחום שלו. כי באמת, זה ביטול תורה כזה, להכין וכמה זמן לא יושבים, להכין צ'יפסי וכל המנגלים וכל זה. בסוף אוכלים 5 דקות. מכינים את זה שעה שלמה. בסדר. אז הוא אומר, גם אין לך את הידיעות האלה. אחר כך שבדיחי גר אצלו, זה כבר היה אחרת לגמרי. שהיה אצלו קבוע. אבל עד אז, סעודה שלישית של הרב צודה, היה לו צנצנת דבש, 2 מצות, שעוד דרך עליהם המוציא, וטבל מדי פעם מצה בתוך הדבש, וזה... זה סעודה שלישית. קבוע, ככה זה. טוב. נהניתי בדבריך הדבר האגדות, וצריך לצרף תמיד שאחר כל ההתנסות המחקרים שלנו, אנחנו לא משיגים בכלל מה זה רוממות קדושה של נבואה. אנחנו יודעים שהיו נביאים. לא רק הנביאים שניבאו לנו, היו אלפי נביאים. בכל מקום היו נביאים. מדרגה של נבואה זה לא רק אחד שמנבא לנו, אלא זה מדרגה של דבקות בהשם. מדרגה של דבקות כזו שהשם מתגלה לך, מנבא אותך. אנחנו יכולים להסביר רק באופן קרוב, כמו שאנחנו מסתכלים באור עליון של דעת השם. שימו לב, וההשגה היותר בהירה וחיה באמת באה מתוך אמונה שלמה.
קודם כל, הגישה מתוך אמונה, אחר כך מחקר וטהור, קודם לו וגם אחריו. אמונה לפני, אמונה תמיד. זאת היא מידת אברהם אבינו עליו השלום, שאנו הולכים בדרכיו. והאמין בהשם. אומר הרב, אי אפשר להשיג שום השגה רוחנית באמת, כי אם על ידי קדושת האמונה. אדם יכול להיות גאון, פרופסור ב5 דוקטורטים, אבל אם הגישה שלו לא אמונה, הוא לא יבין דברי אלוקים חיים. אי אפשר להשיג השגה רוחנית, להבין בדברי תורה, בדברים רוחניים, בלי אמונה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לו את זה. בלי אמונה לא שייך. אמונה זה קשר, אמונה זה דבקות בהשם. החוכמה והרחבת הדעת היא גורם להשגה, ולא עצמותה של ההשגה. עצמותה של ההשגה זה כוח נפשי פנימי שהוא מעל השכל. צדיק באמונתו יחיה, זה מעל הרבה מעל השכל. זה ידיעה חשובה מאוד המשפט הזו. כי זה פותר לך אחת הבעיות שהתקשתי בהם הרבה שנים. אז יש גאוני עולם, אנשים חכמים שהם אפיקורסים. הם לא רוצים להיכנס לאמונה, הם חסומים. אז כמה שהם גאונים, הם לא יבינו כלום ברוחניות. וכל מה, תקראי פה. כן. לא פה. וכל מה שאדם זוכה יותר להיכנס לחדרי ידיעת השם יתברך, הוא משיג יותר את בהירות השגת חוכמת האמונה. יותר, זה לא הולך. בלי לימוד אמונה, האמונה שלך קטנה. ויכול להיות תמיד חכם גדול, והאמונה שלו ילדותית. שימו לב למשפט הבא. כל עיקר תיקון הדור בכלל, ובפרט תלוי בזה. ומה? בלימוד אמונה. וישועתם של ישראל וכבודם וישועת העולם כולו, בזה היא תלויה. שכל זמן שלא יהיו הבריות יזכו להרחבת הדעת של קדושת האמונה, החוכמה שלהם תהיה פרטית, מוגבלת, אבל אם עומק דעת האמונה היא נעשית כללית, ישקל ממשוקות פניו. חכם לב כמוך מבין את דבריי אלה. חזק בני ואמץ בתורה ויראה. תקשיבו, הדרכה לכם. חזק בני ואמץ בתורה ויראה, בשקידה, בחזרה, במידות טובות, באומץ, בגבורה. תקשיבו, זה הדרכה לכם. זה הרב צודק בגילכם. הדרכה. ללמוד בשקידה, בחזרה, במידות טובות, באומץ, בגבורה. וראה להפיח גם כן רוח חיים, חדווה וטרה בכל מקום שתוכל, כי לכך נוצרת. לכך נוצרנו. בשביל מה? להפיח רוח חיים, חדווה וטרה בכל מקום. יש עכשיו, בגלל יום עידם, בגלל שזה שנה חדשה אצלהם, כן, שנה חדשה של יהושע פרוע, נסיעת הקבר, לא רחוק מפה, אלוהים קבור, מת. אז יש חופש באוניברסיטאות בחוץ לארץ. אז בוגרים שלנו באים לבקר אותנו, ללמוד שבוע, לשבועיים, להתחשב. אז באו שני תלמידים מאוניברסיטת מרילנד. זו אוניברסיטה גדולה, יש שם אלפי סטודנטים, וביניהם יש איזה, לפחות אני חושב, 2,000, אני חושב אולי יותר יהודים. רובם לא דתיים. הגיעו שני בחורים, לא יודעים במרילנד. אמרתי להם, מה הדבר הכי חשוב שאתם עושים באוניברסיטה? מה הם אמרו לי? לומדים, משיגים תואר. זה הדבר הכי חשוב, שאנחנו גומרים בתואר טוב. אמרתי, זה שטויות, זה לא נכון מה שאתם אומרים. זה לא נכון, זה לא הדבר הכי חשוב. אני מאחל לכם שתגמרו בתואר טוב. הדבר הכי חשוב שתעשו במרילנד, זה שתיקחו יהודים, שהם יהודים, והם לא יודעים כלום ביהדות, ותקרבו אותם. אתם שם בנקו בפנימיה, אתם שם בשבתות. תזמינו אותם לשבת, תזמינו אותם לארוחה, תזמינו אותם לעונג שבת, תזמינו אותם לסעודה שלישית. תקרבו עם אחד, בגללכם. לא מתחתן עם גויה, זה יותר שווה מכל הדרגה שאתם תקבלו, מכל הדיגרי שלכם, מכל התואר שלכם. זה לא ככה? זה לא נראה לכם נכון מה שאמרתי להם? אני חושב שזה נכון.
אבל מה, כל אחד דואג לעצמו, שם החינוך האמריקאי הוא כל כך אגואיסטי, כל כך שאתה תצליח, הקריירה שלך. זה החינוך שם. ואתה לא שם לב משהו בצדדך, ואתה יכול בקלות לקרב יהודים, להציל יהודים מרדת שחת, שיתאמו בין העמים. אז אתה נמצא באוניברסיטה, שם אתה תעשה את זה, בכל מקום שאתה נמצא. דרך אגב, הם אמרו לי, שבוגרים אחרים שלי, שלנו, של הישיבה, תוך חודשיים לא נשאר שום דבר. כלום לא נשאר. לא כשרות, לא שבת, לא כלום. חודשיים מספיק בתאומה הזאת וכבר איבדו. זה נורא קשה. לכן תשתדל להפיח רוח חיים, חדווה וטהרה בכל מקום שתוכל, כי לכך נוצרנו. השם אלוקים חיים יעזרנו עוז וגבורה, חוכמה ודעת. ענוות צדק ומישרי, למען שמו ולמען עמו ונחלתו עדי עד. לכן בשביל זה מותר לצאת לחוץ לארץ. ואם מבקשים לכם להיות מדריך במחנה קיץ בחוץ לארץ, ואתה הולך לשם לא בשביל לטייל ולא בשביל להגיד שאני הייתי באמריקה, אלא לקרב יהודים לאבינו שבשמיים ולארץ ישראל, תיסע. כן? מה אתה מסתכל? יש הדרכות אחרות? לא, זה חשוב אני חושב. איפה הרב צבי יהודה למד בזמן של האיגרת? איך? איפה הרב צבי יהודה למד? לא, לאן לא שלח את האיגרת? בירושלים. הרב צבי יהודה למד בעיר עתיקה בתורה, איפה שהיום עטרת כהנים, זה נקרא תורת חיים, והרב היה ביפו. הוא כותב לו לא לישון ליד החלון, כיכר בירושלים. טוב, צדיקים, יהיו שלום ויהיו ברכה.